היי יוטיוב, היום אני אצלם סרטון שאני בסרווייבל לבד בסינגל פלייר, אז יאללה בוא נתחיל. סתם נגיד סרווייבל טק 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 טק. מה יש לי היום? קיצר סרווייבל. אוקיי, טוב. נתחיל רק שתדעו שיש לי יותר מיני אייטמס שאני אשתמש בו רק בשביל להוריד גשם, כי יש לי מלא להגים בגשם. גם בלי, אבל יותר. טם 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 טם. נחכה. וחיכינו ועלה אחלה מקום עם הרבה פרות, שזה טוב מאוד. רק בלי הרבה עצים, אבל יש כאן גם פחם. יופי של התחלה. רק אין לי מושג איך אני אשיג עצים. דווקא עכשיו יש מלא לאגים. דקה אין לי בסרטונים. אני אעצור. וחזרתי! איזה כיף, חזרתי, ייי. טוב, בואו נראה איפה יש עצים. אם יש בכלל. ייי, כפר! טוב, זה באמת מקום מעולה. יש כאן מערות, אחלה. יוצא לנו מקום טוב. מקווה שזה הכפר עם התיבה. איש כפר. לאיש כפר הזה אין ממש טילים. טוב, ייי! לבה. בתיבה יש? וואי, אחלה של התחלה. אחלה סרטון. התחלה כיפית ביותר. חבל שאין מקוש. טוב. שים. אז אני נראית כמו חנונית. פילה לפילה. פילה לפילה. מה את בורחת את? בואי הנה. חבל שלא יצא את זה דיימונדס. בואי הנה! טנקס. אולי נכין חולצה וכובע מאור? לא. נראה לי שבינתיים אני אגור בכפר. עד שאני אמצא איזה מקום טוב להשיג עצים, כי לא בא לי להרס את הכפר היפה הזה. ייי, דלת! אני מתה על המקום הזה. למרות שאין עצים. אם היה עצים זה היה מקום טוב. יותר. בדרך נהרוג כמה פרות. וואלה, נראה לי בסרטון הזה נהיה שירים כבר על הפרק הראשון. בואי ענה! ראיתם אותה? היא בורחת לי. טוב, לחימה זה לא הצד החזק שלי. למרות שאני טובה בזה. יש כאן את זה. ייי! אני דלת. רק חבל שרואים פה בקושי. בוא נראה אותי. זרץ לי את כל הסקין. איזה מגניב, ייי, אני דלת. טוב, נוריד את זה. הבנו את אני דלת. אוקיי, יש כאן מלא פרות. אוכל. עצים! אוכל לא יחסר לנו וגם לא עצים. טוב, אני עשירה. אני די בטוחה בזה.
פה פה פה. חוצבים, חוצבים, חוצבים. ייי, חוצבים, אני חוצבת. פי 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 לה לה פילה. פי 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 לה לה פילה. פה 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 פה. אוקיי, נכין פיקקס. נחפור. לא, נלך כבר משם, אין לי כוח עכשיו לחפור. ניקח כמה אבנים כדי להכין דברים. אוי, למה דווקא פה חצבתי? עכשיו גם פה זה יהיה. וואו, יש כאן פרות בכמות אדירה. עצומה. חוצבים, חוצבים. לוקחים קצת קאבלסטון. ייי. יש. יש קצת קול. קוראים לזה קול, לא? כן, קול. לא טעיתי. פחם, כאילו. טוב. עכשיו כבר לפידים לא כל כך יחסר. למרות שאין לי בכמות אדירה, אבל... יש. רגע. נשתמש בזה קצת. פס. לא צריך עוד בינתיים. אוקיי. ונכרה חמה אני. אוקיי. פה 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 קול, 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 קול. לוקחים קצת קול, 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 קול. יש לי קול. כמה קול. רק שתדעו, תפרגנו בלייק. הפעם זו לא פה בשיחה, כנראה בסרטונים הבאים היא תהיה. פי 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 לה לה פילה. פי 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 לה לה פילה. ניקח את הלפיד. נכון, טורג'. אוקיי. מה רציתי לעשות? אוקיי. נבנה גם... לא חרב. גרזן. אוקיי. ניקח את השולחן עבודה. אני שונאת לחצוב. היום יום העצמאות ויום הזיכרון. יכול להיות שאני אעשה ספיישל. יש לי יום העצמאות כמובן. לא לבד. אם כבר. לא בטוח, אני לא מבטיחה. בלי נדר כמו שאומרים. נו. יש לי בינתיים די מספיק, אני לא צריכה עוד. אני הולכת להרוג קצת פרות. אני לא ארדוף אחרייך, אני פשוט אלך אחרת. וואי, יותר נחמדה.
וואלה, אחלה מקום מצאתם לכם פה. אפילו בריכה, תוכלו להשתכשך קצת. לא, רק לא לילה עכשיו. למה? טוב, יש לי מקום להיות בו. מזלי. רגע. אוקיי, אין לי הרבה זמן לסרטון. סורי, יש לי פשוט איזה בעיה. לא בטוח, כנראה נשאר עוד... כן, נשאר עוד קצת בסרטון. נתקן את הבעיה. פתאום אני מצאת את הברקת הזאת. איך קוראים לזה הדבר הזה? אמרלד, לא? כן, אמרלד. הסתכלתי. וואלה, זה קבור? או, אני סולט את הקבורים. בוא נחפור. אוקיי, מה מצאתי? לא משהו אחד. וואלה, כאן גם יש אנשי כפר. וואלה, יש פה דיל. טוב, נראה לי שאני כבר אתחבא קצת. שאני נלחם עד הבוקר. לא. טוב, ניכנס לבית שלא קבור. אני אקרוא עכשיו לחפור. למרות שאני לא רואה עדיין זומבים. יש מצב שגם בהמשך אני אעשה לי איזה חווה של פרות. איפה הדלת? הנה. עושה פה איזה כניסה. יופי. זה יהיה הבית שלי. וואי, איזה בית מגניב. שים פה לפידים. יש לי בית יפה. אסור להיכנס. טוב, בוא נראה מה אני רואה פה איזה זומבי. אני בקושי רואה זומבי, רק שלא קריפר יוצץ פה פתאום. נו מה? באים מלא אורחים. טוב, נשים פה עוד אחד. טוב, מה, נכין כבר תיבה? טוב, יש לי דברים. מה אני עושה? טוב, נכין תיבה. לא אמור להיות תיבה באחד הבתים. אבל בבוקר אני כבר אחפש. פי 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 לה לה פילה. פי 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 לה לה פילה. כמה? מה? אוי לא. לא נכון. איזה באסה. רגע. טוב, יוטיוב, הסרטון, אני לא רוצה סרטון ארוך מדי, אז תודה שצפיתם בסרטון, כמובן שיהיה פרק המשך, אני לא אזוז מפה, אני לא נכנסת עד לפרק הבא. ביי. ביי יוטיוב.